הרב רפי יורד את התשובה. כף חשבן. אתמול את פסקה ג' נראה היום את פסקה ז' שלכם. אני קצת מדלג, אני רוצה להתקדם להגיע לפרקי התשובה המעשיים. פסקה ז' היא פסקה ש סתם קצת עסקתם בה בכל מיני הזדמנויות אחרות. מתחילת הבריאה ראוי היה טעם העץ להיות גם הוא כטעם פריו. הכוונה היא כשנברא העולם, אז קרה בעולם, היה פער בין המגמה האלוקית שאמרה ככה ייבנה עולם לבין איך שנברא העולם. פער מוכרח, פער שאמר העולם נברא בצורה כזאת ש טעם העץ יהיה כטעם פריו, דהיינו כשאדם אוכל ענף זה יהיה כמו לאכול תפוז, אותו טעם. והמציאות כל יום היה דבר כזה, בכל יום היה איזשהו תהליך שהיה איזשהו שינוי, כאילו עיוות מהמגמה האלוקית. אבל הרעיון הזה הוא לא רעיון טכני. מה עומד ביסוד המגמה האלוקית הזאת שטעם העץ היה צריך להיות כטעם פריו, ואחרי כן למה זה לא יכול להחזיק מעמד? אז עכשיו הסבר. כל האמצעים המחזיקים איזו מגמה רוחנית גבוהה כללית ראויים היו להיות מוחשים בחוש נשמתי באותו הגובה והנועם שעצם המגמה מורגשת בו כשאנו מציירים אותה. כן, הרעיון של הבריאה היה כזה, הרעיון האלוקי היה כזה, שאתה כל הזמן לא תהיה אחוז במטרה, אלא כל מה שאתה עושה יש לו ערך, לפחות יש נועם פנימי של האדם בכל מה שהוא עושה, כאילו הוא כבר הגיע למטרה. אדם, נגיד, אתה עכשיו מתקדם מהלך השנה, בתורה אפשר לחוש את זה קצת, אבל יותר. אדם רוצה, אדם, אני יודע, מתקדם בתיכון, אתה מתקדם, מה המשימה שלך? בגרות, נגיד. אוניברסיטה יותר בולט, אתה רוצה ש... אז מה, אז עכשיו, השלוש שנים האלה, אתה באיזשהו מקום מתענג על משהו, אתה... קודם כל, העיקר זה איך לשפצר את העניינים ככה שתגיע לתואר שאתה רוצה, והכי טוב, הכי נוח, הכי פחות בחינות, הכי יותר נקודות, כל אחד עם העניינים שלו. אתה כל הזמן אחוז, ומה שיהיה לך שמה בעוד שלוש שנים בכלל. האם כשעוסקים בדברים כאלה, דברי חולין כאלה, אז בסדר, זה יותר פשוט, אבל האם בן אדם יכול כל הזמן להיות אחוז בשמחה בדרך כאילו הוא נמצא במטרה? אם שאדם עושה איזה קורס, עושה מסלול בצבא, או לא משנה מה הוא עושה, הוא כל הזמן לקראת, הוא לא נמצא, יש לו את החוויה בדרך, אבל הוא לא נמצא באותה תחושה מיוחדת של השיא. דהיינו, יש לו תמיד בדרך אל והמטרה עצמה. יש חילוק בין שני הדברים. האופק מתרחק זה משהו נוסף, אבל השאלה היא, האם אתה יכול לחיות אופק גם בדרך? לא לחיות לאור האופק, אלא לחיות את המציאות של הפסגה שאליה מגיעים בשיא.
אז הוא אומר... לחיות את המטרה כאילו בדרך? איך? לחיות את המטרה בדרך? לא, זה לא מה שכתוב כאן. להרגיש את השמחה. לחוש את תחושת הסיפוק, השמחה, לא יודע מה ההישג, אבל של המטרה בכל צעד שאתה עושה. כלומר, אתה לא אחוז בשם, אתה באמת, בלי, צריך להיזהר במשפט שאני אומר, אבל אתה באמת אחוז פה. אחוז פה, כל הזמן אתה אחוז כאן. אתה אחוז פה, כי, וזה עכשיו המשימה שלך, זה עכשיו המטרה שלך. עכשיו, כן, כאדם... בסוף יש פנימה. יש, נכון. נכון. אני עכשיו, אנחנו עכשיו לומדים את הפסקה הזאת, זה כל עולמנו. זהו. זה השמחה שלנו, זה האתגר שלנו, זה הסייעתא דשמיא שלנו, זה הכל, הכל שלנו. אמרתי, בלימוד תורה אפשר להבין על מה מדובר. כי בלימוד תורה, אני לא לומד את הפסקה הזאת בכדי לגמור את הפרק. אני לא לומד עמוד בגמרא בכדי להתקדם להספק שתכננתי. יש בזה צד מסוים שהוא בעייתי של כל הספקים וכו'. אלא אני עכשיו, זה העולם שלי. ואם העולם, אם השורה הזאת היא שאני לומד, תיקח בגמרא, היא תיקח לך שבוע להבין אותה, זה תיקח שבוע. אני עכשיו שקוע בתוך הדבר הזה. אז ככה היה צריך להיות הכל. כל העולם היה צריך להיות ככה. שכל דבר שאדם, כל דבר שאדם נמצא, זה המטרה שלו. זה מאוד קשה להיות בעולם כזה. זה לא רק מאוד קשה, אלא מתברר שזה עולם בלתי אפשרי. זה עולם. כל האמצעים המחזיקים איזו מגמה רוחנית גבוהה, כללית, ראויים היו להיות מוחשים בחוש נשמתי באותו הגובה והנועם שעצם המגמה מורגשת בו כשאנו מציירים אותה. אבל טבע הארץ, התנודדות החיים ולאיות הרוחניות כשהיא נסגרת במסגר הגופניות גרם שאתה כל הזמן חי לאור המטרה. זה גם מעלה. אפשר גם לא לחיות לאור המטרה. לאור המטרה זה אומר, אני עכשיו, המטרה היא מאפשרת לי לנוע את כל ה... את כל בדרך, את כל השנה, את כל מה שיש בדרך, היא מאפשרת לי לנוע את זה, אולי לנוע את זה אפילו טוב, אבל אני כל הזמן כאילו צריך להגיע לשם. זה לא מה שאמרתי לפני. אני כל הזמן צריך להגיע לשם. פה אני לא צריך להגיע לפה. פה אני כל מילה שאני נמצא בה, אני נמצא בה. זה, אמרתי, זה שונה. אבל מי נמצא בקורס, לא יודע מה, לדידקטיקה באוניברסיטה כשהוא לומד אותו בכדי להגיע לתואר? מי נמצא שם בכלל? תראה סטודנט אחד, כל הסטודנטים התפקו מצחוק מגיעים, מה אתה נמצא? אני נמצא שם, אני נמצא בכלל בלחפש את הסטאז' אני נמצא. כלומר, אני בכלל לא אחוז בה, הדרך לא מעיינת אותי, המטרה מסוימת. זה המציאות החיים הזאת, וזה טבע הארץ, וזה קרה בבריאה, שמהמגמה האלוקית שאומרת שאין לנו כל הזמן אמצעים, אנחנו לא כל הזמן חיים, לא את עכשיו אנחנו חיים, אלא את מה יהיה פעם. זה דבר מאוד קשה. אני חושב שזה מאוד קשה, שבן אדם, הפעם כל הזמן יישאר פעם, העבר כל הזמן עבר, ואם הוא רוצה לחיות את החיים שלו באמת, והוא יחיה כל הזמן את מה שיהיה פעם, מה שיהיה בעתיד, והוא כל הזמן מתכונן למה יהיה בעתיד, אז הוא לא חי את ההוויה האלוקית. הוויה בנשון הווה, הוא לא חי אותה. הוא לא חי את החיים, הוא לא חי את החיים האלוקיים. הקדוש ברוך הוא לא נמצא, הקדוש ברוך הוא זה לא העתיד, וזה גם לא העבר, הקדוש ברוך הוא זה האם אני בהווה חי את הקדוש ברוך הוא איתי. מתוך זה אני גם מתקדם אל השלב הבא. לא, אני אלמד, שאני בצבא, אני אחיה חיים משמעותיים. זה לא עובד ככה.
כשאני אתחתן, אני... אבל לפני זה אני... מה אכפת לי? אני אכיר 200 בנות וזה. כשאני אתחתן, אני אחיה חיים של קודש. אי אפשר ככה לחיות. אבל טבע הארץ, התנודדות החיים ולאות הרוחניות, כשהיא נסגרת במסגר הגופניות, גרם שרק טעמו של הפרי, של המגמה האחרונה, האידיאל הראשי מורגשו בנועמו והדרו. אבל האמצעים בדרך, העץ, ההשקעה בדרך, העמל, היגיעה, מה, יש להם ערך, יש להם, אתה שמח בהם, אתה כל יום מרגיש שמחה, או אתה כל הזמן כאילו, אני לשם. העצים הנושאים עליהם את הפרי, עם כל נחיצותם לגידול הפרי, נתעבו ונתגשמו ואיבדו את טעמם. זהו חטא הארץ. זה חטא. זאת החטאה עצומה של החיים שלנו. ואנחנו בלימוד תורה יכולים לעשות תיקון. מאוד קשה כל החיים. המושג של בכל דרכיך דאהו, זוהי פרשה קטנה. כתוב, ככה כתוב בגמרא, זוהי פרשה קטנה שרוב גופי תורה תלויים בה. פרשה קטנה, מה זה? בשלוש מילים. בכל דרכיך דאהו. זוהי פרשה קטנה שרוב גופי תורה תלויים בה. כי בכל דרכיך דאהו זה אדם שאומר, אני כאן ועכשיו חי את האלוקי בכל דרכיך, בכל דרך שאני נמצא, אני יודע לפני מי אני עומד. אני יודע שאני הולך, שאני חי את המגמה האלוקית פה. אין לי עץ עווה ומגושן ופרי שנמצא בסוף הדרך. פה יש לי את זה. כל פעם שאנחנו נחיה ככה, אנחנו מתקנים את חטא הארץ, אנחנו מתקנים את חטא הבריאה. תזכרו, זה לא סתם רק להיות אדם יותר טוב. אבל זה נקבע שהפרי הוא יהיה... אז תלחם בזה. תלחם בזה. גם נקבע שיהיה חטא בעולם, ואנחנו נלחמים שלא יהיה. אם המצב היה נשאר שהעץ הוא פרי, אז גם היינו נשארים במציאות המתוקנת. אנחנו רוצים להגיע לשם? אנחנו רוצים להגיע לשם. אז תתאמת שיהיה את זה, שזה לא יהיה יותר. אבל אין מה לעשות, לעץ אין טעם. אני יכול לנסות ליהנות מהעץ, לחשל את עצמי, לנגוס בעץ כמה שאני רוצה, לדמיין שזה טעים. לעץ אין טעם, העץ הוא המטרה רק בשביל הפרי. אז נתתי לך דוגמאות אחרות באמת, לא דווקא עץ. נכון, אתה צודק, באמת, אני לא מציע לך להתחיל מלאכול את העצים. אתה יכול לעשות את זה מהדקה, מעכשיו, מהזמן שאתה לומד. האם עכשיו שאתה לומד, הראש שלך עסוק ב... מי ישים לי חביתה? לא אתה, אתה לא, אתה עסוק רק בלימוד. אבל אני למשל, האם אני עכשיו עסוק בזה או שאני עסוק ב... מה יהיה עם ה-70 דברים שאני צריך שיהיו במשרד? או שאני עכשיו כל עולמי זה פה. אין לי משהו אחר בעולמי, רק אתם. אבל זה מבחינת לעשות את ה... אני מתכוון שמבחינת מה ש... עכשיו, אם אני אעשה את זה בצורה הכי טובה וכל עולמי זה פה, זה רק מבחינה שההכנה שלי לפרי תהיה בצורה המקסימלית. לא, אבל נכון. עדיין לקחת זה את הגזע, לא יהיה זה. לקחת את הגזע, נתת בו ביס. הנה. דוגמה ללקחת גזע, לתת בו ביס. זה לא מחשב מצומצמת, אבל... כי... מה המחשב המצומצמת? שאתה יושב רק ומסתכל על השעה הזאת ועל הדקה הזאת. זה מצומצם, אם רק את זה אתה רואה. עכשיו, רק את זה אתה רואה. זאת מעלה, זה נקרא ריכוז. להיות כאן ועכשיו, זה חיבור מילים... זה הכי קשה. עכשיו, עכשיו, מה שאתה עושה, אתה עושה את זה בשמחה. זה כל עולמך. זה מה שמעניין אותך. אתה יודע שבזה יש לך עכשיו סייעתא דשמיא. אז למה אתה עכשיו מחפש את הדבר הבא? עכשיו אתה בזה, נכון, הגדרנו שעברנו את הזמן. הגדרנו שזה הזמן שלנו, אנחנו בזמן הזה רק אחוזים בזה. שמחים, מאושרים, זה כל עולמנו. אתה עובר לדבר הבא, אתה רק עסוק בו. יודעים כמה זה קשה? יודעים כמה כוחות נפש צריך לא כל הזמן לעסוק בעוד שני דברים הבאים, אלא רק להיות בדבר הנוכחי? גמרת אותו, אתה יודע שהדבר הבא שלך זה לכו לאכול, תאכלו בשמחה. גמרת, אתה הולך עכשיו ללמוד, אתה הולך עכשיו ללמוד תורה, אתה עכשיו יושב שעתיים לומר, רק את זה אתה עושה. אתה לא אומר, אני צריך לסוע הביתה, זה איפה יהיה לי טרמפים. לא תיתן למחשבות האלה להיות בראש שלך. זה לנגוס בעץ. זה קשה, מה שאני אומר לכם קשה, כמו לנגוס בעץ.
כן, כי אתה, הפרי שלך הוא כל הזמן המחשבות המתוקות של מה יהיה בערב, מה יהיה מחר, מה יהיה בעוד שנה, ומה יהיה איתי בצבא, ומה יהיה שם, ועם מי אני אתחת... אכפת לך, כל החיים שלך, זה מה שאני אומר לך, שים את כל זה בצד. אתה כל היום חושב על שלדג, נכון? אל תחשוב על שלדג יותר. זהו, לא על גבעתי, על כלום. עכשיו תחשוב על מה שאתה עושה. די, התקבלת, עזוב את זה, די, גמרנו, שים את זה בקופסה בצד. היית צריך לעבוד על זה, להגיע לזה. הגעת, גמרנו, ברוך השם, שים את זה בצד, עכשיו ממשיכים הלאה. לא עם זה. אתם יודעים שיש אנשים, אתם יודעים כמה אנשים יש, כמה סבל יש לאנשים, יש אנשים שלא מצליחים את כל השנה שלהם במכינה לגמור בגלל הגיבוש שיהיה להם, אם הם מוכנים או לא מוכנים, הם יעברו או לא יעברו, לאן הם ילכו אם לא, אם יתקבלו, ואם לא יתקבלו, וואי וואי, מסכנים, רק זה עצמו בונים בתוכם, יער הם בונים בתוכם, לא גזע. יער של עצי סרק. פרי הם לא מוצאים בדבר כזה. אנשים עוזבים, יש הרבה, ברוך השם במחזור, אתם... בגלל זה שאנחנו חושבים על העתיד וזה, אנחנו נופים בדקה... אני לא אמרתי לא לחשוב על העתיד. אתה אומר, אתה יכול להגיד, עכשיו, בדקה הקרובה, אני עכשיו חושב על העתיד. אוקיי, תחשוב על זה דקה, תגמור, שים בקופסה בצד, עכשיו תחזור לפה. הגדרת שעכשיו על זה אני חושב. בסדר. אל תיתן לזה ל... לכלוא אותך, אל תיתן לזה לשבש לך את ההווה. תזכרו, הווה, הוויה, אלוקי, זה פה. זה לא שם, זה פה. ואנחנו כל הזמן הולכים לשם. בוקר טוב.